תודה רבה על ההרצאה המאלפת על ניווט הטלפים ורובוטיקה. ומהטלפים אנחנו נעבור לחרקים, שגם הם, כמו שראיתם, יש להם את היכולות שלהם, ואני שמח להזמין את פרופסור אמיר איילי, שהוא ראש המחלקה לזואולוגיה בפקולטה למדעי החיים ובית ספר סגול למדעי המוח. אמיר עשה את הדוקטורט בירושלים, ולאחר מכן עשה לפוסט דוקטורט בקורנל, בתחום של נאו-ביולוגיה התנהגותית, ומ-99 הוא חזר לאוניברסיטת תל אביב, למחלקה לזואולוגיה, שם הוא הקים מעבדה שחוקרת אספקטים התנהגותיים ומנגנונים מצביעים שמאפשרים התנהגות ופלסטיות או גמישות מוחית בהקשרים של התנהגות, בהקשרים של רובוטיקה וגם בהקשר בין, הקשר בין מדע בסיסי למדע יישומי. אמיר, בבקשה. בזמן שמחברים אותי פה, אני אספר לכם אולי רק שבהקשר להרצאה הקודמת, בשבוע שעבר הגענו כנס שבו נקטפו אנחנו עושים מעבדות זה דלוק? תחזיקו מעמד בסדר? אוקיי, סליחה יוסי קיבל אותי. אז בזמן שאני מתארגן פה אני אספר לכם שבשבוע שעבר ארגנו פה באוניברסיטה כנס שהשתתפו בו כ-20 מעבדות, שכולם מעבדות שמשתמשות במודלים של בעלי חיים לטכנולוגיה. וההרצאה הקודמת וההרצאה שלי הן הרצאות בכיוון הזה, שמראה את היכולות, את האפשרויות, תחום גדול מאוד שנקרא Bio-Inspired Technology, טכנולוגיה מושרת מוח. את החרקים פגשתם לרגע בהרצאה הקודמת, הם משמשים מודל או השראה לטכנולוגיה כבר הרבה מאוד שנים, והסיבה היא די מובנת. אתם מסתכלים עליהם, חרקים הם רוב מוחלט של בעלי החיים על פני כדור הארץ. הם מציגים מבנים או מגוון של מבנים ויכולות ומנגנונים שאין שני לו בקרב בעלי החיים. וכאשר אנחנו רוצים לקבל השראה, רעיונות מהטבע, החרקים הם מקום טוב מאוד להתחיל בו. אז אני מתנצל שהשקופיות פה יהיו באנגלית, מהכנס הזה שעליו סיפרתי לפני רגע. המטרה שלנו היא להסתכל על ביו, על insect-inspired technology. והתת כותרת פה היא ממזלטים ועד רכב המאדים, ואני אסביר לכם תכף למה אני מתכוון. מה שאני אעשה, אני אסרוק, אסקור בקצרה, ממש בנגיעה, כמה וכמה פרויקטים שמתנהלים במעבדה שלי בשנים האחרונות. פרויקטים שהמשותף להם, אני כבר הזכרתי, ההשראה מחרקים. הדבר השני שמשותף להם, אתם תבינו בהמשך הדרך. והם יכללו פרויקט ראשון שמדבר על שליטה בשש רגליים, בקרה של הליכה שש רגלית. פרויקט שני שמדבר על מזלטים מושרי חרקים, או חרקים דמויי מזלטים אם תרצו. פרויקט שלישי שידבר על רובוט רך, שוב מהשראה של חרקים, ואני אסביר לכם אחר כך מה זה. פרויקט ממש מהשנה האחרונה שמדבר על מנגנון קפיצה, שמקבל את ההשראה שלו מחגב. ופרויקט אחרון שממש התחיל בשבועות האחרונים, שאם יהיה זמן, אני אגיע גם אליו ואספר אותו. כבר בפרויקט הראשון אתם רואים מה משותף אולי לפרויקטים האלה, או אני אציג לכם, מה שמשותף זה שיתוף הפעולה. שיתוף הפעולה בין הביולוג שמכיר את בעל החיים, לבין מתמטיקאים, במקרה הזה מאוניברסיטת פרינסטון, או מהנדסים, כמו שאני אציג בהמשך. ובמקרה הזה אנחנו עוסקים במכונה ההולכת, הטובה ביותר כמעט, החרק. ומה שאתם רואים פה זה רכב המאדים המתוכנן של נאסא, שנקרא ATLAS, או All Terrain Hex-Leg Extraterrestrial Explorer, ובעברית סייר, תראו מורכב מדי, סייר שמתאים לכל פני שטח, בעל שש רגליים וכו' וכו', וההשראה היא מהחרק, יש פה גגלים, אבל הוא גם יכול לנעול אותם וללכת כמו חרק. מה שאתם רואים בסרטון הזה שאני מראה לכם פה, זה בעצם את ה... מכונה ההולכת המוצלחת ביותר שאנחנו מכירים מהטבע, והמכונה ההולכת הזו זה התיקן שאתם מכירים מהביוב שלכם מהבית, והוא מכונה הולכת כל כך מוצלחת משתי סיבות. א', הוא הולך במהירות כמעט בלתי נתפסת, אנחנו
משתאים, כשאנחנו רודפים אחריו, מהמהירות שלו, אנחנו משתאים מהמהירות שבה הוא יכול לשנות את, את כיוון ההליכה. הוא הולך על הרצפה, על הקירות, על התקרה, על כל פני שטח, באמת מכונה מופלאה. יש אינסוף ניסיונות לבנות רובוט דמוי אחרק או דמוי תיקן, שכל הניסיונות האלה עד היום בדרך כלל מצטמצמים לניסיון לחכות את המראה, את המבנה, את צורת הרגליים וכו'. מעט מאוד ניסיונות, מסיבה מאוד טובה, יש לחכות את צורת השליטה במערכת. איך החרק שולט במערכת בשש רגליים. אנחנו עם שתי הרגליים שלנו, לפעמים נתקלים, לפעמים נופלים, זה אתגר לא קטן. כשמסתכלים על מערכות שליטה, אנחנו בדרך כלל שואלים שאלות כמו בקרה מרכזית מול מבוזרת, בקרה שמבוססת על אינפורמציה בכיוון אחד, או על משוב, על פידבק, ובדרך כלל מה שקובע את צורת הבקרה, זה שני גורמים. אחד, מהירות התנועה, ושוב אמרנו, פה יש לנו מכונה הולכת עם מהירות מאוד מאוד קיצונית. הדבר השני שחשוב הוא המורכבות של הסביבה. שני הדברים האלה קובעים את צורת הבקרה, שני הדברים האלה אנחנו לוקחים אותם בחשבון כאשר אנחנו חוקרים את צורת הבקרה של התיקן. אני לא אכנס יותר מדי לתוצאות של הניסויים, אבל אראה לכם סוג של הניסויים שאנחנו עושים. מה שאתם רואים פה זה תיקן, שאנחנו מקליטים את האינפורמציה שהוא מעביר מהמערכת העצבים שלו אל הרגליים, כאשר למעשה השארנו פה רק רגל אחת. צמצמנו מאוד את היכולת של משוב מהסביבה אל המערכת, ואנחנו יכולים לשאול מה תפקיד המשוב במקרה כזה. דוגמה אחרת היא דוגמה שבה אנחנו מייצרים את המשוב. אנחנו כעת גורמים לצעדים מלאכותיים, כאשר שוב אנחנו מקליטים את כל האינפורמציה במערכת, וככה זה נראה. האינפורמציה במערכת מורכבת מפעולה של שרירים מעלים או מורידים, מפעולה של עצבים ששולטים הרגליים בנקודות שונות בגוף, ואנחנו יכולים מתוך זה להבין מה התיקן עושה. יש עוד ניסויים שבהם אנחנו עושים פרטובציות, עושים הפרעות להליכה, למשל על ידי מגנט קטן שמחברים לאחד הרגליים, ואנחנו שוב שואלים איך התיקן מתגבר על מערכות כאלה. העבודה היא מאוד מאוד אינטנסיבית וקרובה בין הנסיין, הביולוג, המתמטיקאי, ובעתיד גם המהנדס שיקח את הרעיונות שלנו ויפעיל אותם לשיפור של מערכות רובוטיות. פרויקט אחר לגמרי שבו אנחנו לא בונים רובוט במובן הקלאסי שראיתם עכשיו, הוא פרויקט שבו אנחנו מסתכלים על חרקים כמזלטים. הפעם שיתוף פעולה עם דני וייס מהטכניון, ואנחנו שוב לוקחים חרק שאנחנו מכירים היטב את ההתנהגות שלו, במקרה הזה חגב או הרבה, והתנהגות התעופה. מה שאתם רואים פה זה מעקב אחרי חגב בשלוש מצלמות שנותנות לנו את כל הקורדינטות של התעופה שלו. במקביל אנחנו שוב מקליטים את הפעילות החשמלית של עצבים ושרירים כדי לדעת בדיוק איך החגב מייצר את פעולת הכנפיים שלו. ואנחנו במקרה הזה שולטים על העולם הוויזואלי של החגב. אנחנו מייצרים גירויים מהסוג הזה. מה זה גירוי מהסוג הזה? אומר לחגב, אתה עומד להתנגש. מה אנחנו עושים כאשר אומרים, או אם אנחנו חגב, כאשר אנחנו עומדים להתנגש? אנחנו מייצרים פנייה. כאשר אנחנו מבקשים לשלוט בחגב בתעופתו, הרעיון הוא שאנחנו נשלוט בעולם הוויזואלי שלו, בעולם הראייתי שלו, ועל ידי זה נוכל לייצר פניות לכיוונים שאנחנו רוצים. אז הנה דוגמה לזה שאנחנו מקליטים מעצב שאחראי להעביר את האינפורמציה הזו של הגירוי הוויזואלי, זה מה שאתם רואים פה, הנה אתם רואים את התגובה שלו, אנחנו מקליטים משרירים ששולטים על הכנפיים הקדמיות במקרה כזה, ואנחנו רואים את התגובה לגירוי הזה. והתגובה פה היא בהיעדר איזשהו סיגנל, היעדר הסיגנל הזה גורם לשינוי המצב של הכנף שגורם לפנייה. למעשה אנחנו יודעים בדיוק איך החגב פונה, מה גרם לו לפנות. אנחנו אפילו ברמה כזו שאנחנו הולכים לעשות פלייבק, לשדר חזרה לכנף של חגב את מה שהקלטנו בזמן הפנייה, ולראות שלכן אנחנו הבנו נכון, כמו שתראו, הכנף הזו תכף תעשה פנייה בעצמה. שוב, המטרה, כמו שהזכרתי, היא לייצר מין remote control, מזלט שבו הנה הייתה פה פנייה, מזלט שהוא לגמרי ביולוגי, אבל הוא יצור שאנחנו שולטים בעולם הוויזואלי שלו, וככה אנחנו יכולים לכוון אותו לאן שאנחנו רוצים. וזה כמה ניסויים שבהם אתם רואים את בעיגולים השחורים פה את הגירויים ואת התגובות בפנייה של היצור. למעשה הטכנולוגיה קיימת, הידע קיים, כל מה שנותר הוא לחבר אותם ביחד. ואני שוב קופץ פה לחרק אחר, לרעיון אחר, לאתגר מאוד גדול. חרק הזה הוא לא המכונה ההולכת המופלאה ביותר שאתם מכירים, הוא די איטי, כן? יחד עם זה, זה זחל של פרפר,
יחד עם זה הוא מאוד מצליח במה שהוא עושה. הוא הולך באופן יעיל מאוד, אנרגטית, באופן מתאים מאוד לסביבה שלו. ומה שמעניין מבחינת, אם חושבים לך הנדסית, מבחינת רובוט, החרק הזה הוא יצור רך לחלוטין. רובוט בדרך כלל זה משהו קשיח, עם ארטיקולציה קשיחה, פה אין רכיב קשיח בגוף. איך מייצרים רובוט שכולו רך, שכולו יצור רך? השליטה על התנועה בחרק הזה היא על ידי שני זוגות שרירים, שני זוגות שרירים שעומדים במתיחה, ונוזלי הגוף שעומדים בלחץ, בדחיסה, ויחד הם שומרים על ה... מייצרים אין שלד. אז יש לנו רכיב שעומד בדחיסה, ורכיבים שעומדים במתיחה. מבנים מהסוג הזה נקראים מבני tensegrity, tension integrity. האינטגריטי, הצורה נשמרת באמצעות המשוואה הזו בין דחיסה למתיחה. המבנה מחד הוא רך, הוא יכול לשנות את הצורה שלו, מאידך הוא יכול לשמור על צורה. אז הנה דוגמה לסימולציית מחשב, שבה אתם רואים מין זחל כזה שמורכב ביחידות חוזרות, מתאים את עצמו לגמרי לפני השטח, והנה דוגמה לסימולציה מחשב, שבה כבר אנחנו רואים זה דור ראשון, וזה דור שני, סימולציה דו-ממדית בשלב ראשון, שמדמה לחלוטין תנועה שזחל באמצעות העקרונות ההנדסיים האלה שראינו. אנחנו כרגע עובדים על העברת הסימולציה הדו-ממדית הזו לתלת-ממד, שבהמשך כמובן אפשר יהיה לבדות מזה רובוט שמבוסס על עקרונות הנדסיים מאוד פשוטים, ויהיה מאוד מאוד חסכוני, יהיה מאוד מאוד יעיל בתנועה שלו כמו הזחל. שוב אני קופץ, והפעם תרתי משמע, כי אני קופץ למנגנון קפיצה. למנגנון קפיצה רובוטי, ופה זה דוגמה יפה מאוד של שילוב בין הנדסה לביולוגיה, מכיוון שפה יש איזושהי חברה מסחרית, תעשייתית, שהציבה אתגר לפתח מנגנון קפיצה לרובוט קטן, וחברנו פה ביחד גבור קושה מהנדסה באוניברסיטת אביב, אורי בן חנן מאורד בראודה, במעבדה שלי, בשביל לייצר את המנגנון הזה. כאשר ההשראה, שוב, האינספירציה, היא מהטבע, מהביולוגיה, מהחגב. מה שאתם ראיתם פה למטה קפץ כרגע, זה חגב צעיר וזה חגב בוגר. מדגים גם את ההתנהגות, וגם אם שמתם לב מה קרה פה לחגב שקפץ, גם את האתגר. החגב הזה קפץ ומיד התהפך. אז יש פה גם אתגר שאנחנו צריכים לפתור כאשר אנחנו מקבלים את האינספירציה הזו. הסיבה החשובה מאוד שבגללה אנחנו רוצים לחכות מנגוני קפיצה שחרקים, הוא שכל החרקים הקופצים, יש להם דבר אחד משותף. ומה שמשותף להם, הוא שהם קופצים גם באמצעות כוח שרירים, וגם באמצעות הפיכת כוח מכני לתנועה. מה שאתם רואים פה זה מודל של רגל של חגב, שבו אתם רואים שני השרירים שאחראים על הכנת הרגל לקפיצה, ואחר כך על שחרור הקפיצה, אבל אתם רואים גם איזשהו רכיב מכני, איזה קפיץ מכני, שנדרך כאשר החגב מתכונן לקפוץ, ומשתחרר כאשר החגב קופץ. וכל החרקים קופצים באמצעות הרעיון המאוד מאוד חסכוני הזה שאנחנו מנסים לחכות במעבדה. מה שאנחנו עושים, אנחנו מצלמים חגבים קופצים על ידי מראות וכמה מצלמות אפשר לקבל מבט מכל הכיוונים על הקפיצה הזו. והנה דוגמה יפה למה שאנחנו יכולים ללמוד מחגב. החגב הזה קופץ מפני שטח משופעים, כאשר הגירוי בא מכאן, הוא עדיין מצליח לקפוץ לפה, למרות שפני השטח משופעים. אתגר מאוד רציני למנגנון קפיצה רובוטי, שאנחנו לא יודעים איפה הוא ייפול, על אבן, על חול, איך הוא יסתדר כאשר הוא יצטרך לקפוץ. היכולת לעקוב אחרי הקפיצה ולתרגם אותה לצירי תנועה פיזיקליים, מאפשרת לנו לבנות סימולציות של העניין הזה, אז ככה נראית הקפיצה כאשר אנחנו עוקבים אחריה במדויק. אנחנו מקבלים את כל הצירים של התנועה, מתוך זה אנחנו מייצרים סימולציות שאחר כך הופכות למוצר, ותכף אני אראה לכם אותו. אבל לפני זה אני רוצה להתעכב על בעיה אחת, על הבעיה של איך שולטים על לאן לקפוץ. אם יגידו לי לקפוץ קדימה או הצידה, רוב הסיכויים שאני אעשה ככה, או אסדר את הרגליים שלי לקפוץ ככה. אבל אם אין לי זמן, מה אני אעשה? מה שהחגב הזה עושה, הוא עומד ככה ועושה ככה. עושה ככה וקצת ככה, ואז כמו שאתם רואים פה, הוא יכול לקבוע את הקפיצה שלו. שוב, אתגר מאוד רציני למנגנון רובוטי, שאנחנו לומדים מהחגב ומנסים להשליך על מנגנון הקפיצה שלנו, שפחות או יותר נראה היום ככה. הנה הקפיץ שטוען את המתח, שבעזרתו אנחנו מייצרים את האנרגיה, והנה מנוע שאחראי על הפרפרציה, וככה נראית הקפיצה. הנה דוגמה לאב טיפוס די מוקדם,
של העניין הזה, ששוב, הוא לא מחכה חגב, מבחינת זה שהוא נראה כמו חגב, אלא הוא מחכה את עקרונות הקפיצה, את האנרגטיקה המאוד מוצלחת, את הכיוונים של אגירת האנרגיה וכולי, אז כך הוא נראה בתחילה, ושוב, ראיתם את הבעיה הזו של שמירת הכיוון, הנה דוגמה קצת יותר מתקדמת, ואנחנו היום דרך כלל פותרים הרבה מאוד בעיות על ידי הוספת רכיבים ששוב באים מהחגב. אנחנו מוסיפים כנפונים שיעזרו לנו לאזן את החיה הזו, את הרובוט הזה אחרי קפיצה. הכנפונים האלה בהמשך ישמשו אולי גם לדאייה ותעופה. ואני מסיים בפרויקט האחרון שהוא ממש מהשבועות האחרונים, כמו שאמרתי. מה שאתם רואים פה זה סרטון שצילמתי בנגב, באביב האחרון, שהתופעה הזו שאתם רואים לפניכם הייתה בשיאה ברמות הנגב, ומה שאתם רואים פה היא תופעה של תנועה קואורדינטיבית, או מה שאנחנו קוראים היום swarm intelligence, או הרבה מאוד שמות תואר, שכולם באים לתאר את הרעיון של דינמיקה מקומית מייצרת תופעה רחבה מאוד. אם בסוף היום הזה אני מניח שכולכם תמחאו כפיים בהתלהבות, ותוך עשרות מילי שניות אתם תטעמו את מחיאות הכף שלכם ביחד אחד עם השני, והן יהיו קצובות ביחד, בלי שמישהו יצטרך לעשות, לעמוד פה ולעשות ככה. בדיוק אותה פעולה אתם רואים פה, רק שפה היא ברמה הרבה יותר מתקדמת, פה החיות האלה מתאמות את התנועה שלהם במרחב, בתלת-ממדי, באופן מושלם. אנחנו מנסים להבין איך הם עושים את זה, אנחנו חוקרים את זה כבר לא מעט זמן, אנחנו מנסים להבין את המנגונים המוחיים שמאפשרים לעשות את זה, ושוב, באותו theme, אותו חוט מקשר של אינטראקציה בין ביולוגיה להנדסה, חברנו לאחרונה דוקטור אמיר רובשייב מהנדסה, ושוב לאורי בן חנן מאוד בראודה, ואנחנו רוצים להוסיף לניסויי מעבדה מהסוג הזה, שבהם החגבים הולכים אצלנו במעבדה בצורה מתואמת, גם רובוט שילמד מהחגבים איך מתאמים את התנועה שלו עם אחרים, כשבעתיד החשיבה היא, וזה תחום שתופס היום תאוצה בכל העולם, התחום הזה של נחילים של רובוטים. כאשר אי אפשר לשלוח משהו גדול מאוד, שולחים הרבה מאוד דברים קטנים, שיודעים לתאם את התנועה שלהם ביחד, ויודעים אחר כך לייצר התנהגות מורכבת. אז שוב, נתתי לכם טעימה, אני מקווה, מחמישה כיוונים שונים לחלוטין, כולם ממש מהכמה שנים האחרונות, כולם מבוססים על הרעיון הזה של הכרת עולם החי, במקרה הזה החרקים, ושיתוף פעולה עם, אמרתי, עם מתמטיקאים בפרינסטון, עם אווירונאוטים בטכניון, אופר שי, שלא הזכרתי את שמו, מהנדסה המכנית בתל אביב, וגם גבר קושה, ואמיר מושיוב, כולם חוברים ביחד ללמוד מהטבע, לנצל מודלים של בעלי חיים לשיפור טכנולוגיה לשימושנו אנו. תודה רבה.